שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום יש לנו כאן שלוש אופציות לפריסה. אופציה מספר 1, אופציה מספר 2 ואופציה מספר 3. והנושא שלנו יהיה כזה. המסר מהמלאך השומר שלך. מה המלאך השומר שלך רוצה למסור לך? אני מזמינה אותך להסתכל על השלוש האופציות ולבחור אחת. ואנחנו נתחיל עם אופציה מספר 1. מסר מהמלאך השומר שלך. מה רוצים למסור לך? לאופציה מספר 1. קודם כל שיש עלייך השגחה עליונה. עכשיו זו תקופה שאת מפסיקה להילחם בשדים של עצמך. יש כאן איזה שהם קונפליקטים, מאבקים שאת עוברת עם עצמך. את עובדת על הביטחון העצמי שלך, על ערוץ התקשורת עם האנשים, בינו לבינה, עד בין הילדים שלך. כן. יש כאן כיוון חדש בחיים שלך. את הולכת בדרך חדשה, שהולכת גם להצליח דרך אגב. את גם מתחברת לעצמך. מה עוד רוצים למסור לך? שאת צריכה להיות במודעות שאת אישה שנראית סקסית, יפה, מאוד מיוחדת. תהי מחוברת לנשיות שבך. גם נמסר שאם יש לך איזה שהם סודות, אל תמהרי לחשוף אותם. תשמרי אותם בסוד. להישמר מעין הרע. אם נניח את כל הזמן רגילה להעלות תמונות לאינסטגרם, לפייסבוק, אז להימנע מלהיחשף יתר על המידה, לא כל הזמן, לא יותר מדי. כי מה שקורה, מתמגנטות אלייך אנרגיות לא טובות ועין הרע. לא להתבייש לבקש עזרה. אם את לצורך העניין נמצאת באיזושהי פרשת דרכים ויש קשיים מבחינת הפרנסה, אז אל תתביישי לשאול אנשים, אם יש אנשים מכרים שיש להם מקום עבודה. זאת אומרת, כל מה שקשור בנושא העבודה את לא צריכה להתבייש. את יכולה להיעזר בקרובים אליי, בחברים שלך, ויעזרו לך, מאוד מאוד יעזרו לך עם מקום עבודה שתוכלי לעבוד בכבוד, להתפרנס בכבוד, וגם לחגוג את השמחה שלך. זאת אופציה מספר 1. עכשיו אנחנו נעבור לאופציה מספר 2. אנחנו נעשה את זה זריז. יש לנו כאן שלוש אופציות להספיק את כולן. מה המסר מהמלאך השומר שלך? מה המסר? מה רוצים למסור לך? אופציה מספר 2. מסר מהמלאך השומר שלך.
אומרים שאת צריכה כבר להתחיל לחשוב, להתקדם בתחום הזוגיות, כן? להתקדם בתחום הזוגיות, להתחיל, זאת אומרת, כן, לתת לאפשר לעצמך, לתת הזדמנות לעצמך, להכיר גבר חדש, ללכת בכיוון החדש, שהוא הולך להצליח, ולמסד ולהקים משפחה. כאן מראים לנו שאת כבר לגמרי בשאלה בנויה להקים משפחה, להביא ילדים. אם את בגיל שאת רוצה להתחתן להביא ילדים, אז זה המומנטום ממש. צפויה פה הצלחה, שפע, הגשמה עצמית. גם לא להעמיס על עצמך יתר על המידה מבחינת עבודה. אני רואה כאן גבר נכנס לחיים שלך ממש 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 בקרוב. תקופת זמן שאני יכולה לתת זה יכול להיות תוך שבוע, יכול להיות חודש, עד שנה. כן, תיכנס לך זוגיות. כרגע אומרים שאת צריכה כן לסמוך בחלקך, מה שהיקום נותן לך. צריכה להעריך, לסמוך, את צריכה להיות מרוצה ממה שהיקום נותן. הוא ממלא אותך ומפזר עלייך הרבה אור. לא להיכנס סתם לכל מיני מחשבות שליליות. זה מביא סטרס וכל מיני בעיות פסיכוסומטיות, שזה כאבים כמו מיגרנות, כאבי שרירים, כל הגוף כואב, גב תחתון, לחץ בחזה. את חייבת להפסיק להיכנס ללחץ, למתח. הסטרס גורם לך לבעיות בעצם פסיכומטיות. אז ההצעה היא כזאת. מה עוד אומרים? לאפשר לעצמך לחיות מתוך חופש, בחירה. את יוצאת עכשיו לדרך חדשה בחיים שלך. המסור ממש ממש מעצים. ותעשי את זה באהבה, בכיף, בנועם. כל מה שהיה בעבר, את שמה סוף לזה. יש לך גם קטע כזה שאת כל הזמן רוצה לגונן על עצמך. את מפחדת להתקרב לאנשים. אז לא לפחד. לא לפחד, לאפשר לעצמך לגמרי. את צריכה להיזהר באנשים בדרך, באופן כללי, אנשים שלא ירמו אותך, ישקרו לך, אם זה תחום העבודה. את צריכה לשים לב מהחברים שלך, למי את מתחברת ומי נמצא בסביבה שלך. תשמחי על הכוחות שלך, על האינטואיציה שלך, ואת תנצחי. זאת אופציה מספר 2. אוקיי. ועכשיו אנחנו נעבור לאופציה מספר 3. מסר מהמלאך השומר שלך. מה המלאך השומר שלך רוצה למסור לך? איזה מסר? מסר מהמלאך השומר שלך. או, מה זה? קלפים רוצים לדבר. יכול להיות שאת היית נשואה והתגרשת. כאן מראים אישה שהייתה במשפחה נשואה, יכול להיות היית בזוגיות ולא נשואה. ומה שקרה, או שנישואים לא צלחו, או שההמשכיות בזוגיות שהייתה לא הייתה, ומה שקרה את נכנס למשבר, אוקיי? אבל נאמר, המסר פה, תסתכלי קדימה כי את הולכת להצליח. תסתכלי קדימה, תאפשרי לעצמך לראות את האור בקצה המנהרה. יתר על המידה דואגת. כל הפוקוס שלך על המשבר הזה ביום יום.
נאמר שתהיה לך אהבה חדשה, תיכנס כאן אהבה חדשה, לא לדאוג. גם ייכנס גבר שהוא גם ייתן לך, ייתן מעצמו, הוא יהיה מלא נתינה, בן אדם טוב לב. ובעצם גם היקום רוצה לפצות אותך. פה גם בן אדם טוב נכנס, בגלל שבורא העולם רוצה לתת לך טוב. מה עוד רוצים למסור? נמצאת במלחמות כל הזמן. נמצאת כל הזמן במלחמות עם עצמך. את כאילו לא סגורה מה את רוצה. את לא סגורה על עצמך. אבל נאמר שיכנס גבר, יהיה גבר שהוא כן יזום תקשורת, כן יבוא ויהיה איתך. הקשר הזה כן הולך להצליח. הזוגיות הזאת תצליח. גם אם את אישה גרושה, ואם יש לך ילדים קטנים, זה לא סוף העולם. אל תחשבי שאם יש לך ילדים קטנים, גדולים, שאת פסולה, שכבר לא רוצים אותך, וזה לא זה. את צריכה להאמין בפרק ב'. אם את רווקה ומשום מה קרה משהו, התבטלה חתונה, אירוסים, אז תפסיקי להניש את עצמך, תפסיקי להיאבק בעצמך, ותפסיקי לחיות מתוך פחדים, כי זה משפיע לך על הבריאות, אוקיי? נאמר שתיכנס לך פה אהבה חדשה, זה מובטח. שימי לב, יש כאן אהבה חדשה, גבר יוזם, ואם את מסתכלת קדימה, הולכת קדימה בחיים שלך, את הולכת להצליח, ובענק. מה עוד רוצים למסור? את הולכת להגשים את החלומות שלך. אם את רוצה ללמוד משהו, את תצליחי בלימודים במבחנים. אם את רוצה לקנות בית, את תצליחי. אם את רוצה זוגיות, הקמת משפחה, זה יצליח. אם את רוצה לרפא את עצמך, את לא בריאה, זה הולך להצליח. אם את רוצה לרדת במשקל, זה הולך להצליח. אז הכל פה לגמרי חיובי, וזאת אופציה מספר 3. מה המלאך השומר שלך רוצה למסור לך? שנתבשר בבשורות טובות, אהובים, אהובות, כל מי שצופה בסרטונים. אני אשמח לקרוא לעדכונים, שיתופים שלכם. אני מאוד מאוד נהנית לקרוא את התגובות שלכם, ותודה לכולם על כל הפרגון, על כל האהבה שאתם מרעיפים עליי. זה לא מובן מאליו. אני אוהבת אתכם, מעריכה אתכם, ותמיד כאן בשבילכם. בשורות טובות.